מישהו פה נזכר קצת מאוחר וזה לא אני זה לא בשבילי משהו פה יצא קצת מכוער וזה לא אני זה לא בשבילי את ערה? לך לישון בואי נצא בחלום בטוחה? במיליון אני שרה כל היום תראה מה פספסת מישהו פה יצא קצת מלוכלך כן, אבל לא אני זה לא בשבילי ולמרות הכל חשבת שאתה מלאך כן, אבל לא אני זה לא בשבילי אתה לך לישון בואי נצא בחלום בטוחה במיליון אני שרה כל היום תראה מקפס מסתם שרה כל היום את אומרת? לך לישון.